ירוק, מים מינרליים, מתחבר לבריא, מתחבר לטבע. בתחושה זה גאווה. ברוכים הבאים למפעל מי עדן. הנוזל השקוף נכנס כאן לבקבוקי פלסטיק ואותו תמים בפקק. מהנדסים תודעה. אז למה קצת ירוק? בגלל שזה בריא, בגלל שזה מסמן, ירוק. האם זה באמת ירוק? ועד כמה זה בריא? ומאיפה בכלל מגיעים המים המינרליים לאריזת הפלסטיק? מקסים, תראי, זה פינת טבע. חבל ששודדים מאיתנו נכסי טבע מקסימים. יוני ספיר, אני מתעסק כל מה שנוגע לעושק של משאבי טבע של הציבור על ידי חברות פרטיות. במקום הזה, למשל, שבו אנחנו נמצאים, היו קידוחים של חברת מים מינרליים עד 2018. אז התגלה זיהום והם עברו 300 מטרים משם, עדיין קודחים. ויש כאלה עוד משאבי טבע שהחברות המסחריות שואבות מהם את המים כדי למכור לציבור. חברות מים מינרליים שואבות קצת מים. מה הבעיה? א', המים שלנו, של הציבור. זה משרת חברות פרטיות, מעשיר מעטים ולא את הציבור. דבר שני, מוכרים לנו משהו ששייך לנו. מאגר המים הוא לא בלתי מוגבל. עם התעצמות שינוי האקלים, מאגרי המים ילכו ויצטמצמו. מומחים צופים בעיה גדולה דווקא במקורות צפון הארץ. צפי הוא שמשאבי המים הטבעיים ילכו וידרדרו. לכן מאוד מאוד חשוב לשמור על המים האלה. כדי לבחון עד כמה החברות המסחריות עושות על משאבי הטבע שלנו קופה, הוחלט על הקמת ועדת שישינסקי 2. שישינסקי, נו, הוועדה שדנה גם בגז. פרופסור איתן שישינסקי, סבא ל-14 נכדים, פנסיונר שמנסה עוד לעבוד קצת. השאלה הייתה, האם הרווח נובע מזה שהם קיבלו את המים בחינם, ולא שילמו על מקור המים? והתשובה שלנו הייתה שכנראה לא. הקמנו את הוועדה הזו מפני שבישראל צריך להתנהל משחק הוגן. ועדת שישינסקי 2 מונתה כדי להבטיח שהציבור בישראל יקבל את מה שמגיע לו ממשאבי הטבע שאינם נפט וגז. חשבנו שאנחנו רוצים להתרכז בשלג בחברות אחרות שבהם הדברים יותר ברורים. אז זאת אומרת, אמרתם, הם קטנים יחסית בדוח כן, שלנו, אנחנו כן. נתעסק ביותר כן, גדולים, כן, בפרישים. כן, זה נכון. אנחנו חופשיים מכל הנחיה כלשהי, ואנחנו נפעל לפי הראות הדעת המקצועית שלנו. יש פה עניין אחד שהוא, זה האסימטריה באמצעים שעומדים לרשות ועדה כמו שלנו, הממשלה, לעומת החברות האלה. הן יכולות להשקיע משאבים הרבה יותר גדולים, ולכן זה יוצר חוסר איזון מסוים בין הקייס שמוצג של לוביסטים, עורכי הדין שלהם, הלוביסטים וכולי, לבין ועדה ממשלתית כזו. זה חוסר איזון מובנה. כן, שהוא בעייתי. יצרני המים סחרו אז את שירותיהם של מומחים כדי שישכנעו את אנשי הוועדה שאין מחסור במים, ובגלל זה גם לא צריך להטיל מס. עד כמה בן אדם שמביאים לו מומחים, שסוחרות החברות הכי גדולות, משפע מזה עם יד על הלב. לא, זה אי אפשר לדעת, אי אפשר לבחון כליות ולב, זה קשה לבחון. אבל יכול להיות שבתת מודע זה ככה משפיע עליך. זה משפיע, עובדה, תסתכלי על התוצאות, המבחן הוא בתוצאות. חברות המים יש אינטרס לא רק לשדר שאין בעיית מחסור, הן גם מתגאות בשילוש קדוש. מה שחשוב להבין, שאם אתה שותה מים מינרלי, אתה מקבל מגנזיום, אשלגן וסידן. רגע, האם המינרלים האלה לא נמצאים בכל מקרה במי ברז? אתה שותה מים מינרלי? לא אני, לא הילדים שלי ולא הנכדים שלי. לא שותים מים מינרלים, שותים מים מהברז. מקבלים את המינרלים שלנו דרך מהברז. שלחנו את הפרופסור שלנו לצלם את רכיבי המים המינרליים, ואותם נשווה עכשיו לרכיבים הנמצאים בדוח תאגיד מי הברז של הרצליה. סידן, כן? אז פה יש עד 136 מיליגרם לליטר. ולמשל, במים מינרליים של שתי חברות, באחת יש 58 מיליגרם לליטר, בשנייה יש 80 מיליגרם לליטר. אז מי שתייה אפילו, אתה מקבל כן. יותר סידן. מגנזיום, כן? במי הרצליה, 17.8 מיליגרם לליטר. מים מינרליים, 19 מיליגרם לליטר. פחות או יותר אותם מספרים. פחות או יותר אותם מספרים. אז מה ההסבר לאיכות המים המינרליים הזהה לאיכות מהברז? אולי בגלל שבסוף צינור של חברת מקורות מוליך גם למפעל המסחרי וגם אל הברז הביתי, במיוחד בקצרין. שם המקום שממנו זורמים מי עדן, הוא גם המקום שממנו שואבים לעיר קצרין את הנוזל.
וממתחם הובלת המים של נביעות זורמים מים גם לברזים של תושבי קריית שמונה. אז אתה בעצם בא ואתה אומר, יש לי מגנזיום, יש לי אשלגן, יש לי סידן. אבל גם החבר'ה שפותחים את הברז בבית, בירושלים, יש להם את אותו דבר. לא, בירושלים מקבלים מותפלים. מקבלים אבל מותפלים, אם את אוקיי. מדברת על עוד השרון, מקבלים מים ממעיינות. בהגדרה. אוקיי. יש אז הבדל... אנשי עוד השרון בעצם לא צריכים מים מינרליים. נכון, הם לא חייבים. כשהם יוצאים לרוץ, מחר בבוקר, הם צריכים את הבקבוק הזה איתם. כשאת הולכת לחדר כושר, את צריכה את הבקבוק הזה איתך? כשאת נוסעת לטיול ויושבת בפיקניק, היית רוצה ששישיית מים תהיה איתך? ולכן זה מוצר שאת צריכה אותו ליום-יום. מים, מי רוצה מים? חברים, הדוכן שלנו פתוח. בואו, בואו, אפסים לב. שתי הכוסות האלה יכולות להיות מים מינרליים, או ששתי הכוסות האלה מי ברז, או שאחת מים מינרליים ואחת ברז, אתה תחל. תשתה את זה. שתי מי ברז. מרגיש שזה מי ברז ולא מים מינרליים. זה המינרליים, זה הברז. נכון. צדקת. מרגישים? טעות. טעות? טעות. מי ברז זה בטוח לא? זה גם מי ברז. זה ממש מפתיע מה שאת אומרת. זה מים מינרליים, את צדקת. זה מי ברז. זה מי ברז? אוקיי, וזה מים מינרליים, אתה אומר. טעית ובגדול. אין לי מושג. אז על טעם אנחנו לא נתווכח, וכמו שאנחנו רואים, אם לא אומרים מה זה מה, ההבדל בין מים מינרליים למי ברז מצטמצם עוד יותר. זה מים מינרליים וזה מי ברז. כשאת אומרת את זה, זה משהו. אגב, בעניין הטעם של מים מינרליים, לא תמיד הם שמפניה של טבע. במי עדן יש קלסר אחד שבדיעבד הם לא כל כך סמכו שפתחנו. הלקוחות אוהבים להתלונן. קד והמים בצבע ירקרק ולא מעוניינת להשתמש בו, חושבת שזה רוקט. תלונה על טעם של עובש במים. ישנו ריח חריג המזכיר מוצרי נפט. בתאריך אחר, גם כן, תלונן יש ריח חריג המזכיר מוצרי נפט. חתיכת ברזל בתוך הבקבוק הגיעה דרך החור. אופה. הנה, צירף תמונה. עשה לוחות, דחף את הברזל בפנים. והתלונן. כן, תלונה על טעם לוואי. הוא שתה רבע מהמים ואחר כך אמר לי, וואלה. יש לי טעם לוואי. יש לי טעם לוואי. קורה, אבל קורה. שאתה אומר לא קורה? תלונה על טעם לוואי, הנה עוד אחד, תלונה עם טעם לוואי. לפעמים האישה נקטה עם חומר ניקוי ובאים ושוטים מהמתקן. האישה נקטה עם חומר ניקוי. מה? ישנו ריח חריג המזכיר מוצר נפט. שני גושים חומים במים. לאחר בדיקה מעמיקה ותחקור האירוע נמצא בתוך הבקבוק, גריז שהשתחרר בתוך מכונת הניפוח. איך קרה שגריז נכנס לכם לתוך הבקבוק? תקלה טכנית במהלך טיפול. במי עדן מדגישים שמדובר בעשרות תלונות מתוך ים לקוחות מרוצים, ומנסים לשפר את החוויה וגם להיטיב עם הסביבה. כל מה שאת רואה עכשיו זה בעצם פלסטיק ממוחזר. מה, כל הדבר הזה זה ממוחזר? לא. אתם כותבים בענק, הבקבוק מיוצר מפלסטיק ממוחזר. כן. זאת אומרת, אמא שלי בסופר, זה מה שהיא רואה. לא, לא. היא לא מסתכלת על האותיות הקטנות יותר, אוקיי, על הפונטים הקטנים, שאומרים 25% פלסטיק ממוחזר, כלומר 75% הם לא ממוחזרים. אני לא מסכים איתך. מה זאת אומרת, לא מסכים? אני לא מסכים. אני לא מסכים איתך לגישה. אנחנו נשנה. מה, בעקבות עכשיו? כן, הערת תשומת ליבי, אמרת שזה מפריע, ואת רוצה יותר שקיפות, אז אני, אין לי שום בעיה עם שקיפות. זה לא שאני רוצה, זה שהציבור רוצה. הציבור רוצה שקיפות, אז אנחנו נדאג שיש שקיפות. בחוב האחד שלכם נורא אכפת לכם מהבריאות, בחוב השני שלכם דברים הרבה פחות בריאים. אני אגיד לך את ההרגשה, המקום שאני נמצא בו, זה המקום שאני לא יכול לתקן את העולם.